שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט ספרים משנים חיים. אני ציון ארביב, הבעלים של סטודיו צ'אלנג' באשקלון, מאמן כבר שנים אנשים שרוצים לשנות את הגוף, את הראש ואת החיים שלהם. יצרתי את הפודקאסט הזה כי אני מאמין שספר טוב יכול לשנות דרך חשיבה. לא לכל אחד יש את הזמן לשבת ולקרוא ספר שלם, אבל לכל אחד מאיתנו מגיע לקבל ממנו את התובנות, הכלים והמסרים שיכולים להזיז אותו קדימה. בפודקאסט הזה אני לוקח ספרים חזקים מעולמות ההתפתחות האישית, העסקים, המיינדסט, הכושר והתזונה, ומחבר אותם לחיים האמיתיים. והיום חברים אני רוצה לדבר איתכם על ספר מאוד חזק, מאוד מפורסם וגם מאוד שנוי במחלוקת. כוח 48 החוקים של רוברט גרין. זה לא ספר רגיל של מוטיבציה, זה ספר שאומר לכם להאמין בעצמכם והכל יסתדר. זה ספר שמדבר על כוח, השפעה, אסטרטגיה, אנשים, אגו, מנהיגות, שליטה עצמית, התדמית, הפוליטיקה החברתית והדרך שבה העולם שלנו מתנהל. השאלה המרכזית בפרק הזה היא איך אפשר ללמוד על כוח והשפעה מבלי להפוך להיות אנשים מניפולטיביים, קרים או רעילים. אז רוברט גרין הוא סופר אמריקאי שנחשב לאחד הסופרים הבולטים בעולם בנושאים של כוח, אסטרטגיה, פסיכולוגיה אנושית, שליטה עצמית והתנהגות חברתית. הוא לא כתב את הספר הזה כספר רוחני ולא כספר של להיות נחמדים אל העולם והעולם יחייך אליכם. הוא חקר היסטוריה, מנהיגים, מצביעים, פוליטיקאים, אמנים, אנשי עסקים ודמויות שהשפיעו על העולם, ובדק מה חוזר אצלם שוב ושוב. ומה הוא גילה? שמאחורי הרבה הצלחות גדולות יש דפוסים, יש אנשים שיודעים איך להתנהל, איך לדבר, מתי לשתוק, מתי לפעול, מתי להמתין, איך לקרוא אנשים, איך לבנות תדמית, איך לא לחשוף יותר מדי, איך לא לתת לאגו להרוס אותם. הספר 48 החוקים של הכוח יצא בשנת 1998 והפך לאחד הספרים הכי מדוברים בכל העולם. יש אנשים שרואים בו ספר גאוני, יש אנשים שרואים בו ספר מסוכן, ויש אנשים שאומרים שזה פשוט ספר שמראה את המציאות כמות שהיא. גם אם היא לא תמיד נעימה, וגם אם לא כל כך נעים לשמוע אותה. הספר בנוי מ-48 חוקים, שכל חוק הוא עיקרון מסוים שקשור לכוח, השפעה והתנהלות מול אנשים. חשוב להבין חברים, זה לא ספר עם עלילה אחת, דמויות ראשיות וסיפור שמתחיל ונגמר. זה ספר שמורכב מהמון סיפורים היסטוריים, דמויות מהעבר, מלכים, מצביעים, יועצים, פוליטיקאים, אנשי חצר, אמנים ואנשים שהצליחו או נפלו בגלל הדרך שבה הם השתמשו בכוח. רוברט גרין בעצם אומר לנו, העולם הוא לא תמיד מקום תמים. אנשים מושפעים מאגו, אנשים מחפשים מעמד, אנשים מגיבים לתדמית, אנשים נמשכים לביטחון, אנשים מכבדים כוח, ולפעמים מי שלא מבין את המשחק הופך לכלי במשחק של מישהו אחר. הרעיון המרכזי של הספר הוא שלא להיות רעים, אלא המסר המרכזי הוא להבין איך כוח עובד כדי שלא תהיו עיוורים. כוח לא קיים רק בפוליטיקה, כוח קיים במשפחה, בעבודה, בעסק, בזוגיות, בחדר כושר, בקבוצה, ברשתות חברתיות. בכל מקום שיש אנשים יש דינמיקה של כוח. מי מוביל, מי נגרר, מי משפיע, מי מושפע, מי מדבר יותר מדי, מי יודע לשתוק, מי בונה תדמית, מי הורס לעצמו בגלל אגו.
הספר בא ללמד אותנו לזהות את זה. אז אספתי לכם כמה דוגמאות לחוקים מרכזיים מהספר שאני רוצה לתת לכם אותם. חוק אחד, לעולם אל תעפיל על המאסטר. הרעיון כאן הוא פשוט. אם אתה נמצא ליד אדם שמעליך במעמד, בתפקיד או בניסיון, אל תגרום לו להרגיש קטן לידך. הרבה אנשים נופלים בגלל שהם רוצים להראות כמה הם חכמים, כמה הם יודעים, כמה הם מיוחדים, אבל לפעמים כשאתה גורם לאדם שנמצא מעליך להרגיש מאוים, אתה יוצר לעצמך אויב. התובנה היא לא להיות קטן, התובנה היא להיות חכם. לדעת מתי להראות יכולת ומתי לתת לאחרים להרגיש בטוחים לידך. חוק מספר 3 בספר. הסתר את כוונותיך. גרין אומר שלא תמיד צריך לחשוף את הכל. לא כל מחשבה צריכה לצאת החוצה. לא כל תוכנית צריך לספר לכולם. לא כל חלום צריך לקבל איזשהו אישור מהסביבה. לפעמים כשאתה חושף יותר מדי, אנשים מתחילים להפריע לך, להקטין אותך, להעתיק אותך או להכניס אותך לספקות. בעולם כמו שלנו, אנשים משתפים את הכל מהר מדי, מכריזים על דיאטה, מכריזים על ביזנס, מכריזים על שינוי, ואז לפני שהם בכלל התחילו, הם כבר מבזבזים אנרגיה על התגובות של הסביבה שלהם. לפעמים עדיף לעבוד בשקט ולתת לתוצאות לדבר. חוק מספר 4. תמיד אמור פחות ממה שנדרש. זה אחד החוקים הכי חזקים בספר. אנשים שמדברים יותר מדי והרבה פעמים מחלישים את עצמם. הם מסבירים יותר מדי, מתנצלים יותר מדי, מנסים לשכנע יותר מדי ובסוף מאבדים כוח. שתיקה לפעמים יוצרת עוצמה. דיוק יוצר עוצמה. משפט קצר וברור לפעמים חזק יותר מהרצאה של שעה. בעולם של מנהיגות, אימון, עסקים וגם משפחה, מי שיודע לדבר מדויק מקבל יותר הקשבה. חוק מספר 6 בספר. משוך תשומת לב בכל מחיר. החוק הזה נשמע קיצוני אמנם, אבל הרעיון שלו מאוד רלוונטי היום. אם לא רואים אותך, לא יודעים שאתה קיים. בעולם העסקי, בעולם הרשתות, בעולם התוכן, בעולם המיתוג, תשומת לב היא כוח. אבל כאן חשוב לעשות הפרדה. לא צריך לעשות שטויות כדי לקבל תשומת לב. לא צריך להיות זול, לא צריך להיות צעקני. אבל כן צריך להופיע, להיות נוכח, להראות את הערך שלך, לספר את הסיפור שלך, לשים את עצמך בפרונט. מי שמסתתר חברים קשה לו להשפיע. חוק מספר 15 בספר. מחץ את האויב לחלוטין. זה חוק שנשמע אגרסיבי מאוד ואפשר להבין למה הוא שנוי במחלוקת. אבל אני רוצה לקחת אותו למקום שונה לגמרי. האויב לא חייב להיות בן אדם. לפעמים האויב שלכם הוא הרגל. העצלנות, הדחיינות, האכילה הרגשית, הוויתור העצמי, הסיפור שאנחנו מספרים של אני לא יכול. כשאתה משאיר לאיזשהו הרגל רע פתח קטן, הוא חוזר. כשאתה אומר רק היום, רק קצת, רק הפעם, לפעמים שם מתחילה הנפילה. בחיים בריאים יש הרגלים שצריך לחתוך מהשורש. חוק 28 בספר. לפעול בנועזות. אנשים מהססים יותר מדי, מחכים לרגע הנכון, מחכים לביטחון מלא, מחכים שמישהו ייתן להם אישור. גרין אומר פעולה נועזת יוצרת כוח, לא פעולה פזיזה, לא פעולה טיפשית, אבל פעולה עם נוכחות. מי שכל הזמן מהסס משדר חולשה. מי שמתחיל לפעול בביטחון גורם לעולם להגיב אליו אחרת, וזה נכון גם באימונים. לפעמים אדם צריך פשוט להחליט. אני נכנס לתהליך, אני מתחייב, אני מפסיק לחכות ליום ראשון הבא.
חוק 33 בספר, גלה את נקודות התורפה של כל אדם. זה חוק שיכול להישמע מניפולטיבי, אבל אפשר ללמוד ממנו משהו חשוב. לכל אדם יש נקודה שמפעילה אותו. אחד מחפש הערכה, אחד מפחד מביקורת, אחד צריך ביטחון, אחד רוצה שיראו אותו, אחד פועל מתוך פחד לבוא להיכשל, אחד פועל מתוך רצון להוכיח. כמאמן, כמנהיג, כבעל עסק, כהורה, אם אתה מבין מה מניע אנשים, אתה יכול לעזור להם טוב יותר. לא כדי לנצל אותם, אלא כדי לדבר אליהם בשפה שלהם, בשפה שהם באמת מבינים. חוק 35 בספר, שולט באומנות התזמון. התזמון, חברים, הוא הכל. יש זמן לדבר, יש זמן לשתוק, יש זמן ללחוץ, יש זמן להרפות, יש זמן לצאת לקמפיין, יש זמן לעצור, יש זמן להעלות הילוך באימונים, ויש זמן לתת לגוף להתאושש. הרבה אנשים לא נופלים בגלל שהרעיון שלהם לא טוב, הם נופלים בגלל התזמון, הטיימינג שלהם. הם מתחילים חזק מדי, נכנסים לדיאטה קיצונית מדי, מתאמנים בלי מנוחה, או להפך, מחכים יותר מדי ולא מתחילים בכלל. כוח אמיתי זה לדעת מתי לפעול. חוק 48 בספר, היה חסר צורה. החוק האחרון בספר מדבר על גמישות. אל תהיה מקובע, אל תצמד לדרך ספציפית, כאילו אחת, לא להיתקע בזהות אחת. אל תגידו אני כזה וזהו. העולם משתנה, הגוף משתנה, העסק משתנה, הקהל משתנה, החיים משתנים. מי שיודע להתאים את עצמו שורד, מתפתח ומנצח. בכושר זה ברור מאוד, מה שעבד לכם בגיל 25 לא תמיד יעבוד בגיל 50, ומה שעבד לכם לפני פציעה לא תמיד יעבוד אחריה. מה שעבד בתחילת הדרך לא תמיד מתאים אחרי חצי שנה. גמישות היא כוח. עכשיו אני רוצה לקחת אתכם אל מה שאני לקחתי מהספר, מה שנקרא התובנות החשובות מהספר. אז התובנה הראשונה שלי זה שכוח מתחיל בשליטה עצמית. הרבה אנשים חושבים שכוח זה לשלוט באחרים, אבל הכוח הראשון והחשוב ביותר הוא לשלוט בעצמך. לשלוט בפה שלך, באימפולסיביות שלך, באוכל שלך, בכעס שלך, באגו שלך, בהרגלים שלך, בצורך שלך לקבל אישור. אדם שלא שולט בעצמו תמיד יהיה תלוי בסביבה. התובנה השנייה שלי מתוך הספר זה אנשים מגיבים לתדמית. אנחנו יכולים לאהוב את זה או לא, אבל אנשים שופטים לפי מה שהם רואים. לצערי, הרבה אני שם לב לזה מבחינת הסטודיו. אתה יכול להיות הבן אדם הכי מקצועי שיש, ויקום סטודיו מתחרה שלא מגיע לרבע שלך מבחינת מקצועיות, אבל מכיוון שהוא נראה יפה, ומצטלם יפה ברשתות, אז הוא מתמלא יותר ונכנסים אליו יותר מתאמנים, כי הם לא מחפשים את המקצועיות כבר, הם מחפשים את התדמית. הם שופטים לפי מה שהם רואים. איך אתה מציג את עצמך, איך אתה מדבר, איך אתה מתנהל, האם אתה עקבי, האם אתה משדר ביטחון, האם יש לך נוכחות. אז אם אתה משלב גם את הידע המקצועי וגם את כל מה שהסברתי עכשיו, אתה נמצא באיזושהי עמדת כוח מטורפת. אבל אם אתה רק בא אומר אני מקצועי, יבואו בני אדם, לא. זה לא זז ככה, זה לא עובד ככה.
זה נכון גם לגבי האינסטגרם, זה נכון לגבי הביזנס, זה נכון מול הלקוחות, זה נכון גם כשמישהו נכנס לחדר. התדמית שלכם היא לא זיוף, התדמית שלכם היא הדרך שבה העולם פוגש אתכם. התובנה השלישית שלי, לא כל אחד צריך לדעת הכל. יש כוח בשקט, יש כוח בפרטיות, יש כוח בזה שלא כל התוכניות שלך פתוחות לכולם. מי שמכיר אותי יודע שלמשל בפייסבוק, רוב הזמן לא יהיה דברים שמה שנקרא אישיים שלי, פרטיים שלי, אני לא משתף על כל דבר שאני בא עושה, אם אני יוצא לנופש או אם אני מתכנן משהו, אני לא. ואם אני כן משתף, יש לזה איזושהי מטרה, איזשהו יעד. לא את הכל צריך לשתף, לא כל אחד צריך לדעת מה אתה מתכנן, לא כל אחד צריך לדעת כמה קשה לך, ולא כל אחד צריך לדעת איפה אתה חלש. יש את אלו שכל שני וחמישי מפרסמים קשה לי, אוקיי, בסדר. הבנו, אתה רוצה לומר את זה, אבל אתה יכול למצוא לך חבר אחד לומר לו את זה, לא לפרסם את זה בריש גלי עכשיו. לפעמים אדם שומר את האנרגיה שלו לעצמו, וככה הוא מצליח להתקדם. תובנה רביעית שלי מהספר זה, מי שלא מבין אנשים לא יכול להוביל אנשים. הספר הזה מלמד אותנו להסתכל עמוק יותר, לא רק מה אנשים אומרים, אלא למה הם אומרים את זה. לשמחתי, אני בקבוצות שלי מכיר את כל המתאמנים שלי, את הסיפור שלהם. אני יודע בדיוק לקרוא אותם, גם אם מישהו בא ומספר לי שוואלה הכל בסדר, אני יודע לקרוא בין השורות, לקלוט דברים שאולי הוא לא מספר כי לא נוח לו וכן הלאה, ולשמחתי אני מצליח ליישם את החוק הזה. כי אני רוצה לדעת לא רק מה המתאמן שלי עושה, אלא מה מניע אותו. מאמן טוב לא מסתכל רק על איך מתאמן לפי מה שהוא רשם לו, אלא הוא מסתכל על הבן אדם עצמו. מה מניע אותו, מה מפחיד אותו, מה עוצר אותו, מה הוא צריך לשמוע, איזה סוג של פוש הוא צריך. מנהיגות מתחילה בזה שאתה מבין את הבן אדם שנמצא מולך. התובנה החמישית שלי מהספר זה שהעולם לא תמיד עובד לפי צדק, אלא לפי אסטרטגיה. זה לא הכי כיף לשמוע את זה, זאת אולי אחת התובנות הקשות. לפעמים מי שמצליח הוא לא הכי מוכשר, אלא מי שמבין את המשחק. מי שיודע להתמיד, מי שיודע להופיע, מי שיודע לבנות קשרים, מי שיודע לקרוא סיטואציות, מי שיודע מתי לדבר ומתי לשתוק. זה לא אומר לוותר על מי שאתם, לוותר על הערכים שלכם, אלא זה מסביר לנו שכוונות טובות לא מספיקות. צריך גם דרך, צריך אסטרטגיה, צריך לפעול בחוכמה. אז חברים, אני מגיע לחלק הבא של הפרק, ואני רוצה לחבר את הספר הזה לעולם שלי, הכושר, התזונה והמיינדסט. אני רוצה לקחת את זה לעולם של הצ'אלנג', לעולם של אנשים שרוצים לשנות את הגוף, את הראש ואת החיים שלהם. בכושר, כוח זה לא רק שריר. אנשים חושבים שכוח זה כמה אתה מרים, אבל כוח אמיתי זה להגיע לאימון כשלא בא לך, להמשיך גם כשקשה, להישאר בתהליך גם כשהמשקל לא זז, לא לוותר אחרי שבועיים, לא לחפש כל פעם שיטה חדשה. כוח זה להיות אדם שאפשר לסמוך עליו, קודם כל מול עצמך. החוק
לפעול בנועזות מתחבר כאן חזק, כי הרבה אנשים מחכים אחרי החגים, מחכים ליום ראשון, מחכים שהעומס ירד, מחכים שתהיה מוטיבציה. אבל הגוף משתנה כשמתחילים לפעול, המוטיבציה מגיעה כשאתה מתחיל לראות תוצאות, לא כשחושבים על זה, כשאתה רק חושב אני אתחיל להתאמן אלא כשאתה מתחיל בתכלס. בתזונה חברים, האויב הוא לא מה שנכנס אליכם לגוף, הוא לא מה שאתם אוכלים, אלא חוסר השליטה. כשאני מסתכל על חוק כמו מחץ את האויב לחלוטין, אני לא לוקח את זה למקום אלים, אני לוקח את זה למקום של הרגלים. אם יש משהו שכל פעם מפיל אותך, צריך לטפל בו ברצינות. אם כל לילה אתה נופל על מתוקים, אם כל סוף שבוע אתה הורס 5 ימים טובים, אם כל פעם שאתה עצוב אתה אוכל בלי שליטה, אם כל פעם שיש אירוע אתה בא אומר, הלך עליי, זהו, אני בא אוכל שם. אז האויב הוא לא העוגה, האויב הוא הדפוס. וכשמבינים את הדפוס אפשר לנצח אותו. לא בקיצוניות, לא בהרעבה, לא בייסורים מטורפים, אלא בבניית סביבה נכונה, הרגלים נכונים, תכנון מראש ושליטה עצמית. אם אני לוקח את המיינדסט שלכם, אז במיינדסט לא לחשוף הכל, פשוט לעבוד. כמה מכם מכריזים כל פעם שהם מתחילים שינוי? ממחר אני מתחיל דיאטה, הפעם אני רציני, אני חוזר לעצמי, אני מתחיל אימונים, ואז אחרי שבוע הכל נעלם. לפעמים חברים עדיף לא להכריז, עדיף להתחיל. לבוא לאימון, לאכול מסודר, לשתות מים, לישון טוב, לחזור שוב ושוב ושוב ושוב, ואז אחרי חודשיים אנשים יגידו לך, וואו, מה עשית? איזה שינוי. ופה אתם לא צריכים לדבר, התוצאות מדברות בעד עצמם. אם אני לוקח את זה לביזנס ולמנהיגות, תשומת לב היא כוח. וכאן אני לוקח את זה אישי, כי זה משהו שאני מיישם אותו. בעל עסק שלא מופיע, קשה לו לגדול. מאמן שלא מראה את מי הוא, מה הבנפיט שלו, מה מבדל אותו, אנשים לא יודעים שהוא קיים. סטודיו שלא מספר את הסיפור שלו, נשאר עוד מקום לאימונים. וזה בדיוק חוק מספר 6. משוך תשומת לב, לא בקטע זו, לא בקטע של רעש, אלא בקטע של נוכחות. להראות את האימונים, להראות תוצאות, להראות אנשים, להראות ערך, להראות דרך, להראות שיש כאן שיטה, קהילה, מקצועיות ואכפתיות. בעולם של היום מי שלא מראה את עצמו כאילו לא קיים, ואני מסביר את זה לכל מי שבא עושה קורס מדריכים וחושב שברגע שהוא עשה את הקורס יפלו עליו מתאמנים מהבוקר עד הלילה. לא, אתה חייב להראות את עצמך, להראות מי אתה. למה שבני אדם יבואו אליך? במנהיגות האישית, לומר פחות, לעשות הרבה. הספר מלמד משהו חשוב מאוד. יש אנשים שמדברים על שינוי ויש אנשים שעושים שינוי. הם לא צריכים להוכיח כל הזמן, הם לא צריכים לשכנע את כולם, הם לא צריכים, להסביר למה הפעם זה. הם פשוט מופיעים. אם זה בכושר, בתזונה, בביזנס, בחיים, בסוף מה שקובע זה לא הדיבורים, זה המעשים. ולכן כל פעם שמישהו בא אליי, רוצה לשמוע על הסטודיו, אני מסביר לו אמנם, אבל מה שאני בסוף השיחה, או בתחילת השיחה אפילו, כאילו אומר לו, תבוא אלינו לסטודיו, לראות, לעשות. כי
לדבר, אני יכול לספר לך, אבל אם אתה לא חווה את זה, ואם אתה לא עושה את זה בפועל, ואתה רואה תכלס, זה לא שווה כל כך. אז חבר'ה, פחות דיבורים, יותר מעשים. אז חברים, הגענו לסיום הפרק. אז אם הספר כוח 48 החוקים הוא ספר שצריך לקרוא אותו, לדעתי כן, אבל לא לקרוא אותו בצורה עיוורת, לא לקחת ממנו את הצד המניפולטיבי, לא להפוך לאיזשהו אדם קר, לא להשתמש באנשים, אלא ללמוד ממנו איך העולם עובד, איך אנשים פועלים, איך כוח נבנה, איך תדמית נוצרת, איך שקט, תזמון, שליטה עצמית ונוכחות יכולים לשנות את החיים שלכם. הספר הזה מזכיר לנו שכוח אמיתי הוא לא לשלוט באחרים. כוח אמיתי הוא לשלוט בעצמך, במחשבות שלך, בהרגלים שלך, במילים שלך, בפעולות שלך, בדרך שבה אתה מופיע בעולם. וזה בדיוק, חבר'ה, החיבור לסטודיו שלי לעולם הצ'אלנג', כי אדם שרוצה לשנות את הגוף שלו, חייב לבנות כוח פנימי. אדם שרוצה לשנות את התזונה שלו, חייב לבנות שליטה. אדם שרוצה לשנות את החיים שלו, חייב להבין שהעולם לא משתנה רק כי הוא רוצה. הוא משתנה כי הוא מתחיל לפעול אחרת. מאזינים יקרים, אם אהבתם את הפרק הזה, אתם מוזמנים לעשות לי לייק, ללחוץ על הסאבסקרייב ולא לשכוח ללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה בכל פעם שעולה פרק חדש. ואם יש לכם חבר, מתאמן, בן משפחה או מישהו שאתם חושבים שחייב לשמוע את הפרק הזה, תשלחו לו אותו. לפעמים משפט אחד מספר יכול לפתוח לבן אדם את הראש ולגרום לו להתחיל שינוי. אני הייתי ציון ארביב וזה היה עוד פרק בפודקאסט ספרים משנים חיים. נתראה בפרק הבא.